שלום, שמי מירי גולן, אני מנהלת המרכז הישראלי לאוריגמי ואומנית אוריגמי. הפעם אני רוצה להראות לכם איך לקפל ספירלה. אני אלמד לכם לקפל ספירלה מנייר A4, אבל אתם בבית יכולים לקחת כל נייר ולקפל ארוך ולקפל ממנו. אני לוקחת נייר A4, ואם אני אקפל אותו לשניים ואני אגזור אותו באמצע, אני אקבל את רצועת הנייר הזו, אוקיי? ועכשיו נראה לכם איך מקפלים את הספירלה. אני לוקחת את המלבן ואני אקפל צלע קצרה לצלע קצרה ואני אדק. עכשיו אני פותחת ונוצר לי פס באמצע. אני אקח צלע ואני אקפל פס באמצע בצד אחד ואותו דבר בצד שני. אוקיי? קיפלתי בצורה הזאת כמו ספר ועכשיו אני לוקחת כל צלע פנימית ואני אקפל אותה החוצה בצד אחד וגם בצד שני. אני אקח צלע חיצונית, אני אקפל הקטע המרכזי בצד אחד וגם בצד שני. ואני אפוך את העבודה לצד השני, אני פשוט אקפל אותה לשתיים. פה קיפלתי כמו קיפול מניפה שבטח אתם מכירים, אבל החלקים מאוד מדויקים, מחולקים בצורה מדויקת. עכשיו זה קו הר ויש לי קו עמק. אני רוצה להפוך את כולם לקווים בולטים, קווי הר. מה שאני עושה, אני הופכת את הקיפול. איפה שהקו הוא לא בולט, אני הופכת את הקיפול. רואים? אני הופכת את הקיפול. כך שנוצר לי מצב שהכל בולט. כל הקווים הם קווים בולטים. עכשיו, הקיפול הבא שלי, אני צריכה לקפל קודקוד לקודקוד נגדי. אני אקפל לכל האורך קווים אלכסונים קודקוד לקודקוד נגדי. איך אני עושה את זה? אני הופך את העבודה, ואני אקח קודקוד אחד ואביא אותו לקודקוד השני. אפשר, מי שמתקשה יכול לסמן את זה בעת, ואז לקפל את זה אחרי שסימנתם. רואים, אחרי שקיפלתי ואני פותחת, אני רואה שיש לי בעצם קו אלכסוני, מקודקוד לקודקוד נגדי. את הבא אחריו אני אקפל באותו כיוון. אם אני אקפל את זה בכיוון אחר, זה לא יסתובב לי. לכן הקיפולים חייבים להיות לכל אורך לאותו כיוון. שוב, קודקוד לקודקוד נגדי. בצורה כזאת, שוב אני ממשיכה קודקוד לקודקוד נגדי. אני עושה את זה לכל אורך, אני מקפידה על דיוק, אוקיי? קודקוד לקודקוד נגדי, אני מהדקת את העבודה היטב, ואני עושה את זה לכל האורך, אוקיי? בעצם הקיפולים, זה הקיפולים היחידים של הספירלה, והם אלו שגרמו לה להסתובב אחר כך. ועכשיו אני מקפלת לפי הסימנים, אנחנו כבר סימנו את הנייר. תראו מה אני עושה, אני סוגרת את העבודה יותר. וכשאני סוגרת, לאט לאט העבודה הופכת להיות כמו מניפה כזאת שנסגרת לבד, בגלל הכיוונים שעשיתי לקיפולים. אחרי שגמרנו לקפל את הספירלה, אנחנו פותחים אותה. ברגע שפתחנו אותה, אנחנו כבר נראה לבד שהיא מסתובבת. אפשר לעשות את זה מנייר ארוך ארוך, ולראות כמו הספירלה שיש לנו פה, שהיא בעצם יכולה להסתובב בלי הפסקה ולהעביר אנרגיות טובות. שיהיו לכם אנרגיות טובות.